שלום לכולם, תודה שחזרתם אליי שוב. היום יום ראשון, ה-29 לאפריל 2018, ואנחנו בפרק השלישי בסקירה השבועית של שירות המנויים, סקירה על המטבע הווירטואלי ביטקוין דרך החוזה העתידי. בואו נעבור אל הגרף היומי של החוזה העתידי. על המסך אנחנו רואים את הגרף היומי של החוזה העתידי על הביטקוין מרגע שהוא נולד, אמצע דצמבר 2017, ועד היום אפשר לראות כאן מגמת ירידה מאוד מאוד ברורה, ירידה של הביטקוין מרמות השיא של $20,000 לביטקוין עד רמת השפל של $6,000 לביטקוין, כאשר הוא מייצר כאן איזושהי רצפה כפולה או קרוב לרצפה כפולה באזור של $6,000, ומכאן שב לעלות עד לאזור של $9,200 לביטקוין. כדי לבחון את התנועה של הביטקוין על הגרף היומי, אנחנו נסתכל למעלה פה על האינדיקטור TrueOBOS, ראשי תיבות של Overbought Oversold, מציג מצבי קיצון בכל נכס ונכס, כאשר האינדיקטור נמצא בחלק התחתון, הוא מציג מצב של Oversold, דהיינו מחירות יתר, מצב שבו צריך להגיע היפוך כלפי מעלה, וכאשר הוא נמצא בחלק העליון, מציג מצב של Overbought, של קניות יתר, מה שמעלה את הסבירות לפניית פרסה כלפי מטה. כל נכס ונכס עובר את התהליך הזה בכל שלב, אם במגמת עלייה ואם במגמת ירידה, מעבר ממצב של אוברבוט למצב של אוברסולד, שוב פעם אוברבוט, אוברסולד, אוברבוט וכך הלאה. לכן זה אינדיקטור מצוין כדי לדעת מה הפוטנציאל לגבי ההמשך, ואם אנחנו מסתכלים פה אנחנו רואים שהוא הגיע כאן למצב של אוברבוט, כמעט אוברבוט אקסטרים, עלייה מעל הקו האדום העליון, מה שמביא עוד יותר את הסבירות לירידה כלפי מטה, ואז ראינו כאן שלושה ימים של דשדוש, תיקון בזמן כדי שהלחץ כאן ילך ויפחת. ומה שאנחנו רואים, הדבר הזה קרה על רמה מאוד חשובה, $9,200 לביטקוין, כאשר רמת התמיכה התחתונה, האזור של $7,800 לביטקוין. יש לנו פה שתי רמות שהן מאוד מאוד חשובות. כלפי מעלה זאת רמת ה-$12,000, שאם הביטקוין יפרוץ את הרמה הזאת זה יהיה פחות או יותר כמו שראינו על השקל דולר אצלנו, רמת 3.55. פריצה של ה-$12,000 יכול להזנק את הביטקוין שוב פעם לרמות הרבה יותר גבוהות, כאשר הטארגט יהיה, או הטארגט הראשון יהיה האזור של $17,000 לביטקוין, זאת רמת ההתנגדות הבאה. מאידך יש לנו את רמת $6,000 שהיא רמה מאוד מאוד חשובה כלפי מטה. כל העלייה האחרונה אנחנו עדיין בתודעה של שורט על הביטקוין, זאת אומרת אם הביטקוין ימשיך לטפס ויגיע ל-$12,000 זאת תהיה רמת הזדמנות או רמת כניסה לשורטיסטים עם מחיר טעות מינימלי. לכן שבירה של רמת $6,000 כלפי מטה רק תחזק שוב את תודעת השורט שבמילה קיימת כאן. אם אני אסתכל על הגרף התוך יומי, גרף של 240 דקות, נוכל לראות טוב יותר את ההתנהגות של הביטקוין סביב הרמות של 9200, ואפילו לראות שיש לנו פה עוד איזושהי רמה, רמת ביניים, האזור הזה שכאן, אזור ה-$8,500. זאת אומרת, יש בהחלט הבדל בין להסתכל על הביטקוין דרך גרף תוך יומי לבין להסתכל עליו על גרף יומי. ככל שאני מתרחק במימד, כך יש לי כמובן פחות רעשים, אבל אני פחות מדויק. כשאני מסתכל על גרף של 240 דקות, אני יכול לראות בהחלט ש-8500 יכולה להיות איזושהי הזדמנות בתוך היום על החוזה העתידי לכניסה לביטקוין. ואילו שבירה של 8500 כלפי מטה, מן הסתם תספק הזדמנות כניסה או חבירה למגמה היורדת, דהיינו שורט על החוזה העתידי. אז אם אני מסכם את הביטקוין, התודעה עדיין תודעת שורט, כרגע הביטקוין יכול לעשות תנועה כלפי מטה, כאשר רמת 8500 תהיה או יכולה להיות הרמה שבה הוא ייעצר וינסה שוב פעם להמשיך למעלה. אם אני חוזר כאן לגרף היומי, הפריצה של 9200 יכולה להזניק אותו עד האזור של $12,000, וכאן זאת תהיה כמובן כבר הזדמנות ל-G-Enter שלילי, כניסה לשורט על הביטקוין עם מחיר טעות מינימלי. זהו, עד כאן הפרק השלישי, סקירה על הביטקוין, על החוזה העתידי של הביטקוין. אם אתם מעוניינים לשמוע את הפרקים שהתפרסמו היום, הפרק הראשון והשני, סקירה על מדדים מישראל וסקירה על מדדים בחול, אתם מוזמנים כמובן להצטרף לשירות המנויים בכתובת שמופיעה כעת על המסך.
מחר הפרק הרביעי, סקירה על מניות נבחרות מישראל ומניות נבחרות מארצות הברית. תודה רבה לכם שהצטרפתם אליי, ולהתראות מחר.